אז היי, ברוכים הבאים לקורס המיוחד שלנו שישנה לכם את החיים, ישנה להורים את החיים, ישנה לתינוק שלכם את החיים, וגם לעזור לילד ישפיע על שלך העתיד לישון של שינה התינוק שלכם. יותר טובה, אז יותר בואו נצא איכותית, לדרך. ומשנה לך את החיים. הקורס הזה ייתן לך כלים אז היי, בצורה ברוכים הוליסטית, הבאים לקורס איך המיוחד לגרום שלנו לתינוק שלך שישנה לישון לכם את יותר החיים, טוב, ישנה שיגרום לו להורים את להתפתח החיים, מבחינה ישנה קודם כל לתינוק שלכם את שכלית, החיים, נפשית לעתיד, ישפיע וגם על גופנית העתיד של התינוק בצורה יותר שלכם. טובה, אז בואו וגם נצא לך לדרך. נחת ולממש את האימהות שלך. בואו אז נצא היי, לדרך. ברוכים הבאים. אז מה נלמד בקורס הזה? בקורס הזה אנחנו נלמד כלים מעשיים להבנת את הבעיות שינה של התינוק שלכם, הפתרונות לבעיות האלה, ותוך כדי איך ליישם אותם, ובהתאמה לצרכים שלכם, למשפחה שלכם, ולא רק לדבר על הבעיות, אלא לתת תכלס פתרונות מעשיים, איך עושים את הדבר הנכון, לתת לכם חוויית הורות מקסימה, לממש את ההורות שלכם, וברוכים הבאים.